מה אתה עושה בחיים, אחי? כמה זמן? חצי שנה. חצי שנה, אחי? אתה לא חייל משוחרר, אתה טפיל. אתה חי על חשבון ההורים. תעזוב את הבית. אתה הפחד הכי גדול שלי. חמישה ילדים שנשארים בבית בגיל 30, הולכים בסלון, אבא, מה קורה? בוקר טוב, קמתי. מה, שעה 7? כן, היה קשה להתואר. מפליצים עליך, ולכל אחד יש בן זוג. 10 אנשים. בגלל זה כל מה שקורה לילדים שמשמח אותך זה סימנים שהם יצאו מהבית. תראה, הוא זוחל. הוא התחיל ללכת. הוא יעזוב את הבית. הילדים שלי עזבו את הבית. 5 ילדים. נס. אתה מתפלל שנים, והנה, דברים קורים. הם עזבו לסבתא. סיר. אושר גדול. להם ולי. אי אפשר היה לעצור אותם כשהם רצו לאוטו. כנסו לאוטו, טוב? כנסו. שוני! יונתן! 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 עצור, מה קורה לך? מה קרה לך? לא, אני לא רוצה לעזוב אותך, אבל אני רוצה להישאר. בסדר, גם אני לא רוצה את זה, אבל זה מה שבית משפט קבע. אתה שומע אותי? אנחנו צריכים ללכת. הרי בית משפט קבע שאנחנו חייבים ללכת לסבתא. לא, אני מצטער, אבל אני לא אקח לדברים יותר. חמודי, זה לא בגללך, זה לא קשור לזה. זה לא בגלל זה, חמודי. אתה שומע אותי? זה לא באשמתך. זה דוד אורן, הקקה הזה תקע אותנו. והאחים שלך עשו הרבה טעויות, אבל זה לא אתה. תסתכל אליי, יונתן. שנים ניסיתי שהם יעזבו, שנים. הייתי מוריד אותם בצומת מסמיע, בורח במהירות. והסבתא העיר הזאת היא נוחלת, היא נוחלת. הם נוסעים אליה, הם לא רבים מי יישב באוטו, כל אחד יושב איפה שאתה רוצה. הם גם לא חוגרים, כי הם עוברים ל... לילה בטיחות של שנות ה-80. כולם מזמין ככה. חרוע באוטו, בלי חגורות. תודה רבה לכם, חברים. תודה רבה, הייתם מדהימים. איזה כיף, אני מאוד אוהב אתכם. תודה רבה. חוץ מהחיילים שלך, תתבייש לך. בגיל הרבה למגלות של ההורים. תתבייש לך. תודה רבה. תביאו עכשיו למחוא כפיים צהרות את שלומי בבמי.